תני לו להתגעגע אליך, תשחררי. עכשיו שניסית כבר הכל, דיברת איתו, התחננת, שוחחת, התעמתת, באת, ועדיין הוא לא רוצה לחזור. זה המאמץ, זה הפך להתעקש, נהיית מתעקשת, מתאמצת. הוא לא רואה אותך יותר כבן אדם. זה הזמן ללכת אחורה ולשחרר. עכשיו, זה לא קל לשחרר. הלב רוצה להאמין שהכל בסדר. אבל גם כשאנחנו מגדלים פרח, אחרי שעשינו והשקענו ושתלנו והשקענו, עכשיו הזמן חכות, לשבת בצד רגע, לתת לפרח לפרוח לבד, זה כבר לא תלוי בנו. זה הזמן גם ביחסים, ללכת אחורה, להיות בשקט, להיות רגע עם עצמך. כן, זה לא קל, את רוצה לעקוב אחר עכשיו ברשתות חברתיות, ולפגוש אותו פגישות מקריות ליד הבית, ולבדוק מה קורה איתו, ולשאול חברים מה העניינים. ומה שאני מבקש זה לא לעשות את כל זה. לא לעשות את זה. זה קשה, כי הלב רוצה, הלב רוצה להאמין שיש עתיד. אבל לוותר, לא לעשות כלום, להישאר ולחכות. ולראות שהוא יתגעגע אלייך. כי אנחנו יושבים, וכשאנחנו יושבים בשקט, אנחנו מבינים שאולי בעצם גם לא כל כך הסתדרנו ביחד. אולי הוא לא מעריך את התכונות שלי, את האיכויות שלי. אולי הוא לא כל כך נהנה כשטיילנו ביחד והיה כיף. אולי היה כיף, ואם למרות שהוא זוכר שהיה כיף, הוא בוחר לא להיות איתי, אז מה זה אומר? אז מה זה אומר למחשבות שלי? ואולי הוא בכלל לא היה כזה כיף, ואולי בכלל לא נהניתי כל כך, והרגשתי תמיד לא בטוחה, והרגשתי תמיד לא רצויה מספיק, ותמיד הלכתי על ביצים. אז זה באמת היה מה שהיה? אולי הייתה פה אשליה, וחשוב לברר אם זו אשליה, אם אני לא רודפת אחרי אשליה, כי אם, אמנם זה כואב לעמוד מול המציאות הזאת, אבל אם אני אבין שזו אשליה, אז אני יכולה להיות משוחררת ולכת הלאה. ואם אני אמשיכה לעקוב ולהתעסק אחריו, אני לא פנויה, ובחוץ יש אלפי אנשים שמחפשים בדיוק מישהי מהממת כמוני. בחוץ קורים מלא דברים, ובזמן שאני עוקבת אחר באינסטגרם, החיים חולפים, הדברים קורים, ואני תקועה כאן. אז אנחנו רוצים לברר אם הוא באמת מתגעגע, אולי הוא רק עצירה לחשוב, אולי הוא עושה עכשיו רק רגע פאוזה קטנה. גם זה יכול להיות שהוא מתכנן איזו תוכנית גדולה. אנחנו לא יודעים, אולי זה איזה משבר רגעי אצלו. אז חיכינו. אבל אם הוא לא מופיע, מה זה מוכיח? זה מוכיח שזה היה בשבילי אשליה. וזה דבר מצוין. זה מצוין, כי אם אני מבינה שהייתה לי שזו באמת אשליה, אני משוחררת. זה דבר טוב. אני משתחררת מהאשליה הזאת. הנה, הוא לא מגיע. כנראה אני חיה באשליה. אני יכולה לשחרר ולצעות קדימה לחיים שמחכים לי. כי העולם הוא שם, מתקדם. אז לשחרר את האשליה וללכת קדימה. צי קדימה אל החיים, ואם את רוצה עזרה בזה, תמיד מוזמנת לפנות אליי כאן, שיחה חינמית בזום, אתם מוזמנים לעשות לייק, לשתף, שיהיה לכם יום מקסים.